שיר אחד. שיר אחד. שיר אחד. שיר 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 אחד. שיר אחד. כל המטרה של זה זה להביא מאמנים מכל הקהילות השונות ביחד, בעיקר צעירים, לתת לצעירים הדור החדש, לתת להם הזדמנות להתבטא בעלג בסגנון ככה מודרני. זו הזדמנות מצוינת לאנשים להתאסף ביחד. זה חשוב לעודד את את הצעירים בקהילות שהם ירגישו ביחד, שיבואו אלה שבאים מבאר שבע, מחיפה, מתל אביב, שירגישו גוף אחד. תכלס זה הרעיון, שיר אחד. דור חדש, דור צעיר, וכמו שכתוב, שיעור לאדוני שיר חדש. הפעם הראשונה תהיה בחיפה. זה יהיה בסיטיו. אז הערב ב-27, ב-8 בערב. נו, אז כמה זה עולה, מתי? עולה 25 שקל. אני שמעת שמארגנים הסעות, מירושלים, כמעט מכל מקום בארץ. איך לא יש שם לאוטובוסים האלה בעצם? יש באתר של שיר אחד. אפשר להיכנס ולהירשם, לשמוע מקום מראש, ככה שבטוח שאתה מגיע, יהיה מקום באוטובוס. www.shir1.co.il